הבירה שלי תקועה חסומה, למלכה אין בית, היא גרה ברזניק. חמישה ימים קשומים בשנה, ומוצף גם הכביש גם החדר. חמישה ימים הפקקים עומדים, חמישה ימים אנשים דחוסים, חמישה ימים חלונות אטומים, וכל תלמידייך עומדים ברחוב ונוסעים חברונם, 19 כבר קרוב, וכל תלמידייך שמחים. שארתם חפצים אישיים באוטובוס ובתאי המטען. תודה שנסעתם עקד.